עכשיו נספר לכם על החוויה הצבאית שהתאזרחה לספורט אקסטרימי במיוחד, לפחות כך זה נראה במתחם סימולציות משחקי המלחמה בחצור הגלילית. עידו דגן כתבנו הצטרף ונשאר בחיים. הנה. במדינה כמו שלנו, המלחמה היא משחק ולהפך. מתחם הסימולציות למשחקי מלחמה פלקון בחצור הגלילית מדמה לוחמה בטרור בשטח בנוי של כדונם מקורה, על בסיס תסריטי פיגועים מהעבר הישראלי. כל מה שקורה בצבא בתכלס, את הלחימה, את הפתיחת חזיות, השתלטות על אוטובוס, לחימה בתוך לשביה, זה לחימה בשטח בנוי. הוא מכניס אותך לתוך סרט עם M16 אמיתי שאתה מחזיק ביד, או אקדח גלוק אמיתי שאתה מחזיק ביד, אבל למעשה הוא מנוצר והוא עובד ישירות לתוך המטווח הקולנועי. יש לנו סימולציות של ראש ממשלה, חטיפת ראש ממשלה, יש לנו סימולציות באיזשהו מקום במתחם. נחמד לחזור איזה 7 שנים אחורה ככה. עכשיו אני דור הגבוה. עכשיו אני דור, כן, נשתפר. מדובר בענף חדש של אטרקציית אקסטרים שמקפיצה את האנדרנלין לרמות לא שגרתיות, מוציאה את החיה שבאדם חכה אלברט, חכה אל תרוץ! ומגבשת את קבוצת העבודה או המשפחה שבקונפליקט. בתור אבא או בתור אמא, אתה מסתכל פתאום על הילד, איך הוא לוקח פתאום הנהגה. תוך כדי הסימולציה, תוך כדי המשימה, תוך כדי התרחיש, אבא מסתכל על הבן ואומר, תראה איך הוא מוביל אותי, תראה איך הוא לוקח אותי, תראה איך אנחנו מצליחים במשימה. אבל גם קצת מסריטה את המשתתפים. עופר עכשיו הוא ראש ממשלה, בתוך התיק הזה יש מסמכים מאוד מאוד חשובים שאמורים להגיע מהבית של עופר לכנסת. אז לא, ממש אף מילה, אין לי זמן.